תודה, תודה. איזה כיף שאני הדבר היחיד שמפריד ביניכם לבין ארוחת הצהריים. אז הסשן יהיה בין 40 דקות לשעה. סתם, בואו נתחיל. תודה לאירוספייק שמארחים אותנו. אני אתחיל קצת עם הבחור הזה, שהוא איכשהו מוטיב חוזר, אני שם לב. אני מצטער שזה עדיין עם הלוגו האדום, הוא פשוט עוד לא קיבל כובע חדש. אז מי פה מכיר את זוהר? שערים את היד. מי מכיר את זוהר ככה? זו תמונה של זוהר מלפני 6 שנים, שעוד היה לו זקן צרפתי. לי יש את הזכות עוד להכיר אותו ככה. ואחד הדברים שזוהר ממש אהב לעשות כשהוא היה מגיע אלינו למשרד, זה להיכנס לאיזשהו אירוספייק ולראות כמה זמן הוא רץ באוויר. אז בשביל לסגור מעגל עשיתי את זה היום באיזשהו קלאסטר קטן בפרודקשן שעוד נשאר לנו על גרסה ישנה, ואמרתי בוא נראה כמה זמן האירוספייק הזה רץ. אז בחישוב מהיר, כמעט 6 שנים, וזה כמות הניסיון שיש לנו עם אירוספייק, באפסלייר. אז לי קוראים ויקטור, אני מנהל קבוצת פלטפורמה שאחראית על תשתיות דאטה, גם ריל טיים וגם דאונסטרימינג, בייץ' ופרוססינג. יש לי מעל 10 שנות ניסיון בטכנולוגיית ענן ובדאטה, אז ככה וגם לא מעט ניסיון עם אירוספייק, אז ככה שזה מאוד נחמד לדעת ולהשתמש באירוספייק. קצת על אפסלייר, אנחנו חברה כבר די גדולה, גייסנו מעל כמעט 300 מיליון, מעל 1,500 איש, פזורים בכל העולם, ואנחנו נמצאים כמעט בכל טלפון סלולרי שיש, סמארטפון, כמעט בכל, אם כל אחד פה יפתח טלפון, אני אגיד לו איפה ה-SDK, באיזה אפליקציה ה-SDK שלנו מותקן. ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו עוזרים לבעלי האפליקציות לייעל את הקמפיינים שלהם. אנחנו מקבלים את הדאטה, רואים מאיפה נעשו התקנות, מי היוזרים שמשתמשים באפליקציה, ובעצם זה עוזר לכל מנהלי הקמפיינים לייעל את הקמפיינים ובעצם לכוון את הקמפיינים ליוזרים שבאמת צריכים ורוצים להשתמש באפליקציה. בואו נדבר קצת על סקייל. זה אחד האירוספייקים הכי גדולים שיש לנו בחברה. אנחנו כותבים היום קצת מעל 2.5 מיליון אובייקטים בשנייה. בחישוב מהיר אנחנו עושים סדר גודל של 200 מיליארד אובייקטים ביום ומחזיקים בערך פתע של דאטה בתוך אירוספייק. מבחינת קריאות, אנחנו עושים מעל 4.5 מיליון קריאות בשנייה, וכמובן זה נע במהלך היום, יש לנו מקומות שיש לנו יותר פיקים, זה מאוד תלוי בטרנד של הקמפיין, וזה נתון מטורף. זאת אומרת, כמות הקריאות שאנחנו עושים בשנייה הוא לא נורמלי, וזה רק אחד הקלאסטרים שיש לנו, יש לנו עוד כמה. כמה אתם חושבים שהלייטנסי בקריאה כזאת? בכלל, בעתק, סדר גודל 50 מיליסקנד, לפעמים קצת יותר, נחשב סביר. כמה אתם חושבים אנחנו מגיעים עם אירוספייק? 200 מיליסקנד? אז ה-P99.9 שלנו זה 1 מיליסקנד לקריאה. זה נתון מטורף. אנחנו כל הזמן מדברים שלוקחים את אירוספייק לקצה, גם כשאנחנו לוקחים את אירוספייק לקצה, אנחנו עדיין ממשיכים לראות את הביצועים שאנחנו רוצים, ואם אני סתם אזרוק לכם, אתם יודעים, P99 זה נחמד, ה-Average הוא סדר גודל של 0.2, 0.25 מיליסקנד לקריאה. זה נתון מטורף. ולנו בתור חברת עתק, הלייטנסי מאוד מאוד חשוב. קצת על הסקייל והגודל של הקלאסטר.
בגלל שאנחנו מאוד תלויים בעצם בקמפיינים שרצים בכל העולם, אנחנו יכולים לגדול ולקטון בקצב מאוד מאוד מהיר. חגים או קמפיינים כמו סייבר מנדי, בלק פריידי, יום הרווקים הסינים, ובכלל כל מיני אירועי ספורט בכל העולם יכולים להקפיץ לנו את התשתית בעשרות אחוזים, לפעמים אפילו מאות אחוזים. פה אתם רואים שאנחנו גדלים וקטנים ממש בכמה חודשים, כמעט ב-100 אחוז. ועכשיו אנחנו קטנים שוב, ואני מקווה שנצליח להתייצב קצת. אבל אירוספייק מאפשר לנו בעצם לגדול ולקטון ביחד עם הטרנד התשתיתי שלנו והטרנד של ה-incoming traffic שלנו מהעולם. בואו נדבר על טק, ואני אשאר קצת ב-high level. יש לנו פה גם את הצוותים הטכניים שלנו, אם אתם רוצים אחר כך לצלול קצת יותר לעומק, אתם מוזמנים. אפסלייר לפני בערך 3 שנים, סדר גודל, קיבלה החלטה אסטרטגית שהיא יוצאת מתשתיות ישנות ומתקדמת לקוברנטיס, across the board, גם stateless וגם stateful. והתחלנו בתהליך הזה, היה לנו ניסיון מאוד טוב בקפקא עם זה, ואז באנו לאירוספייק, אמרנו, חבר'ה, תקשיבו, אנחנו לא רוצים יותר להריץ את התשתית בסטאק הישן, אנחנו רוצים להריץ את זה על קוברנטיס, ובעצם לפני שנה לקחנו את האופרטור של אירוספייק, שהוא גם אופן סורס, אתם יכולים להסתכל ולראות מה קורה שם, והתחלנו להריץ אותו. מה הvalue של זה? בעצם מה שעשינו, הורדנו את כל הקומפלקסיטי והטולינג מסביב לסטאק הישן שלנו. הוולוסיטי שלנו עלה משמעותית, כי יכלנו לעבוד הרבה יותר מהר. זה פתח אותנו לחומרה חדשה, ויכלנו לעשות בנצ'מרקים בצורה מאוד מאוד מהירה. זאת אומרת, פעם זה היה לנו מאוד קשה, יכלנו ממש לכוון מה האינסטנסים הכי טובים להריץ כל use case. וכמובן גם האפישנסי שלנו עלה, כל האקוסיסטם של קוברנטיס, זה בא נייטיבלי. דבר נוסף שזה פתח לנו, בעצם בזה שאנחנו עובדים כבר נייטיבלי בתוך קוברנטיס, אנחנו יכולים היום לחשוף למפתחים שלנו, גם את הרמה התשתיתית וגם את הרמה האפליקטיבית בקוד. זאת דוגמה לזה, היום אנחנו מנהלים את הקלאסטרים שלנו בקוד, בגיט, ובעצם כל פעם שמפתח רוצה לעשות איזשהו שינוי בקונפיגורציה של האפליקציה או של התשתית, הוא יכול לעשות את זה בעצמו. יש לנו פייפליין מרכזי שבעצם עושה ולידציה, בודק את כל הדברים, מוציא בעצם פלן שאומר מה הולך להשתנות, והמפתח מחליט אם הוא עושה לו אפליי. כתבנו גם איזשהו כלי אופן סורס שעוזר לנו לעשות את זה בצורה קלה, אתם יכולים להיכנס אחר כך לגיטאפ של אפסלייר, להסתכל עליו, זה אחלה כלי. ובעצם זה מוריד את ה-Operational Overhead שלנו כפלטפורמה מהמפתחים. היום כל מי שרוצה להתקין קלאסטר של אירוספייק, פשוט נכנס לריפו, בונה את הפרויקט ומרים קלאסטר בעצמו. שני דברים מרכזיים שאני רוצה להזכיר פה ממש בקצרה על אקוסיסטם של קוברנטיס. דבר ראשון, אנחנו עובדים עם ה-Local Storage, עם ה-NVMe. בשביל ביצועים. הבעיה המרכזית ב-Stateful Application עם NVMe זה שברגע שהפוד עף, אנחנו בעצם נשארים עם ה-PVC ולא יכולים לשחרר אותו. כתבנו קונטרולר בתוך קוברנטיס שבעצם מאזין לאיבנטים של קוברנטיס, משחרר את ה-PVC, וכשעולה נוד חדש אנחנו מחברים חזרה ובעצם מתחילים לעשות הרפליקציה של הדאטה. ובעצם כל הפעולה הזאת של הניהול של הקלאסטר ברמה שיש איזשהו hardware degradation באמזון, אנחנו מטפלים בו בצורה אוטומטית, בלי צורך של מעורבות של מהנדסים. גם את הכלי הזה יש אצלנו בקהילה של ה-open source של אפסלייר, יש גם כלי חדש שיצא כמה חודשים אחרינו של קוברנטיס, גם הוא טוב, אותם קונספטים, אתם יכולים להשתמש בשניהם. דבר נוסף שהוא מאוד חשוב, אני לא יודע כמה מכם עובדים בעולמות של קוברנטיס, אבל יש את האוטוסקלר הישן, אנחנו החלטנו לעבוד עם קרפנטר. הסיבה המרכזית היא המהירות, לפחות ב-Stateful Application היא המהירות. אנחנו עושים provision לנוד בפחות מדקה,
והסטורג' כבר זמין, וברגע שאנחנו עושים סקייל-אפ או שנוד יורד, אנחנו מתחילים לרפלק את הדאטה בצורה מאוד מאוד מהירה, ובעצם מורידים את הריסק. לקרפנטר יש עוד הרבה מאוד דברים חיוביים, אנחנו מרצים על זה גם ב-AWS ישראל ביחד עם אמזון, אז אם אתם רוצים תגיעו לסשן, תלמדו קצת יותר לעומק על קרפנטר. Value. זה גרף שאני מאוד אוהב להראות, כי הוא מכיל בתוכו כמה אלמנטים מאוד מרכזיים. הגרף הסגול זה הגרף של התשתית המתחרה של אירוספייק, והגרף התחתון זה אירוספייק, שהעלינו ל-use case מקביל. זאת אומרת, החלטנו שאנחנו יוצאים מהתשתית המתחרה ועוברים לאירוספייק. אירוספייק משמעותית יותר cost effective לנו, בגלל שבעצם אנחנו יכולים לטפל בהרבה מאוד ריקווסטים, גם קריאות, גם כתיבות, ובעצם אנחנו משלמים על רק על הסטורג' כלייסנס. והקומפיוט מאוד מאוד יעיל. זה פער מאוד משמעותי. ודבר נוסף, תראו כמה זמן לקח לנו להגיע מהמקום שאנחנו עושים ספין-אפ לקלאסטר בפעם הראשונה. בודקים את האופרטור, עושים עליו בנצ'מרקים, בודקים את החומרה, עובדים ביחד עם הצוותי ההנדסה שלנו, לוודא שהתשתית באמת יציבה, עד שאנחנו עולים לפרודקשן. לקח לנו 3 שבועות לעלות לפרודקשן. זה פסיכי. לפני קוברנטיס לא היינו מצליחים לעשות את זה. זאת אומרת, המקום שהיום אירוספייק משקיעים באופרטור, גם כאופן סורס וגם בתשתית החדשה הזאת, עוזר לנו כלקוחות לנוע הרבה יותר מהר. אני חייב להגיד לכם שאם לא היה אופרטור של קוברנטיס, לא היינו מעלים את התשתית הזאת לאוויר, כי היא מאוד קשה לתחזוק, והאופרטור מוריד את זה משמעותית. אז זה גרף שממש מייצג את שתי הנקודות האלה. ושוב, אם יש לכם שאלות, גם אני פה, גם הצוותי ההנדסה שלנו פה, גם הארכיטקט שלנו של הפלטפורמה פה, תרגישו חופשי לדבר איתנו. אז בשביל לסכם את ה-value ולשחרר אתכם לארוחת צהריים, ירדנו ל-1 מיליסקנד ב-99.9 בקריאות שלנו, הורדנו את הקוסט שלנו מול המתחרים ב-60%, וה-operational overhead שלנו קטן משמעותית. תודה חברים.